ויעשו כל חכם לב בעושה המלאכה את המשכן 10 יריעות 6 מושזר ותכלת וארגמן ותולעת שני קרובים מעשה חושב עשה אותם. המדרש אומר בשמות רבה ממתת ויעשו כל חכם לב הדהו דכתיב מים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה. מים רבים אלו העובדי כוכבים שנאמר בישעיה יוזן כהמות ימים יהמיון, ואם היו מתכנסים כל עובדי כוכבים ומזלות לבטל את האהבה שבין הקדוש ברוך הוא לישראל לא היו יכולים, ונהרות לא ישטפוה אלו הכסדים. אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה בוז יבוזו לו. אבל בני ישראל עשו לי מקדש של יריעות וירדתי ושכנתי בתוכם, שנאמר וכבוד אדוני מלא את המשכן. העניין הוא כי בבניין המשכן הייתה בעיקר כוונת הלב, כמו שמוזכר כמה פעמים, כל נדיב ליבו יביאיה בכל חכם לב בכם. מוזכר תמיד נדיבות לב. זהו העניין של אהבה שגרמה להשראת השכינה. אולם אומות העולם יכולים לתן כל הון ביתו, אבל לא הון ליבו, כי חסרה אצלם פנימיות הלב וממילא בוז יבוזו לו. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? את הלב בעשייה, נדיב לב, אבל הוא לא צריך נדיבות של כסף וזהב וארמונות ופאר וכל הדברים האלה. זה יכולים לתת הגויים בשפע. הם יכולים לתת החיצוניות, לבנות דברים יפהפיים, אבל אין לב בפנים. הקדוש ברוך הוא רוצה לב. גם אם יתנו כל הגויים את כל הון ביתם, כל כסף וזהב שלהם, בוז יבוזו להם. כי זה נתינה חיצונית בלי לב. לכן עדיף הקדוש ברוך הוא להיות ביריעות עזים, אבל עם לב, שנותנים את הלב. בהקשר הזה ראוי לציין, כי גם בקרב בני תורה, ישנם כאלה שמסורים בכל ליבם, וזוכים למדרגה גדולה, בבחינת כלי להשראת השכינה. אך יש כאלה שרק נותנים את הון ביתם, כלומר רק בחיצוניות. הם אמנם עוזבים את נוחיות ביתם, הם גולים למקום תורה, אולם חסרה אצלם השלמות, השלמת המסירות עם הפנימיות. חסרה אצלם המסירות המוחלטת לדרך שהתורה תוביל אותם. לכן אין ניכרת אצלם ההתלהבות והדבקות למטרה הגבוהה. ולעניין הראשון אמרו בגמרא, אמר להן רבן יוחנן בן זכאי לתלמידיו, בניי, מהו הכתוב צדקה תרומם גוי וחסד לאומים חטאת, שאומר שלמה המלך במשלי י"ד? נענה רבי אלעזר ואמר, צדקה תרומם גוי אלו ישראל, שהם נקראו גוי, דכתיבו מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. אז צדקה תרומם גוי אלו ישראל, וחסד לאומים חטאת, כל צדקה וחסד שאומות עובדי כוכבים עושים, חטאו להן. חטא זה מלשון חסרון.
ואני ובני חטאים, אמרה בת שבע, חטאים זה חסרים, שאינן עושים, אלא להתגדל בו. כל מה שהם עושים, חסד וצדקה, זה רק להתגדל בו. בהגמרה מקשה, בבבא בתרא יוד, בתניא, האומר סלע זה לצדקה, בשביל שיחיו בניי, ובשביל שאזכה לעולם הבא, הרי זה צדיק גמור. אז רואים שיש פה איזה נפקותה. לא קשיה, כאן בישראל, כאן בעובדי עבודה זרה. ישראל זה אחרת, גם אם הוא לא מקבל את מה שהוא ביקש, תרם צדקה, והבן שלו בסוף לא חי, הוא לא יבעט, הוא לא יכעס, הוא יקבל את זה באהבה, כמו שהוא נתן, גם כשהוא לא מקבל. אבל עובדי עבודה זרה הם בועטים, הם רק עושים בשביל מטרה ותכלית שהם חפצים בה, אלמלא זאת הם לא עושים. אם אין להם נפקותה, הם לא עושים. בחזנן מכאן, כי גם שבחיצוניות הם עושים פעולה כמו בין ישראל, בכל זאת יש הבדל ביניהם. כי אצל ישראל זה בבחינת התרוממות. צדקה תרומם גוי. מזה יש התרוממות. אצל גוי זה חטא. חסד לאומים חטאת. כל זאת למה? משום שישראל עושה את הפעולה בלב אחד לחלוטין. שונה מהגוי. אין לי בו מחולק. הכל באמת למטרה שהוא עשה. וכמו שנראה מהמדרש, שגם הגויים, אם הם יעשו משכן להשרת השכינה, זה יהיה בבחינת הון ביתו, חיצוניות. הון ביתו ולא הון ליבו. לכן בוז יבוזו לו. על זה אפשר להוסיף בהדגשה גם מה שנאמר אצל הנשיאים. שנחסר אות יוד משמם בשביל שנתעצלו במלאכת המשכן. כתוב והנשיאים הביאו, פרש רשי, אמר רבי נתן, מה ראו נשיאים להתנדב בחנוכת המזבח בתחילה, ובמלאכת המשכן לא התנדבו בתחילה, אלא כך אמרו נשיאים, התנדבו ציבור מה שמתנדבים, ומה שמחסרין, אנו משלימין אותו. ולפי שנתעצלו מתחילה, נחסרה עוד משמם, בנסעם, כתיב. הורידו להם עוד יוד, משמו של הקדוש ברוך הוא. הכלי יקר פרש, כי זה היה עניין של התנשאות וגאווה. והן נשאם, לא והנשיאים, אלא והן נשאם, בלי יוד, לשון התנשאות וגאווה. תגמרו מה שאתם יכולים ואנחנו נשלים. גם אם יתנו כל הקהל רק רבע מן הנדרש, אין בעיה, נשלים גם את השלושת רבעי. אנחנו נשלים, אנחנו נשלים. אבל מתחילה הם לא התנדבו. מה זה מורה? על גאווה. והתנסות על אני לא כמו כולם, תגמרו, תגידו לי כמה חסר ואני אתן. אין בעיה, אני לא דומה לכולם, אני לא נותן כמו כולם. אני לא נותן לדברים, אני לא נותן לישיבה החזקה, שזה לא רואים ונבלע. תגיד לי אם חסר לך בסוף איזה חדר, חסר לך איזה קומה, חסר לך איזה משהו, אז אני אתן לך. אבל לתת לך שוטף, אין לי עניין בזה. הוא לא אומר את זה ככה, אבל אלה דברים קטנים, בשביל זה אתה לא צריך אותי, זה אתה יכול לקחת מכולם. אבל אם יש משהו רציני ככה, אז אני אתן לך. לשון גאווה והתנשאות. ראה גם מה שמסביר הסבא מכלם, זכר צדיק ברכה. והעיקר, כי יצר לב האדם רק רע כל היום. ואפילו המעשים הטובים נובעים, ממבועי הרצון התאווני והמושחת. אפילו מעשים טובים, אפילו מעשים טובים נובעים ממבועי הרצון התאווני
המושחת, אם לא שמתרגל בעמל רב להשליט את שכלו על תאוות רצונו על פי התורה דווקא, אם לא שמתרגל בעמל רב להשליט את שכלו על תאוות רצונו על פי התורה דווקא, ואז כל מעשיו יהיו ממקור השכל והחוכמה. נמצא כי זה שלא הקדימו לנדב הכירה התורה בזה שמץ התרשלות. יש פה התרשלות, עצלות בעבודת השם. מי שאוהב דבר מה קופץ. תגיד לי ילדים, מי רוצה סוכריה? אני, עוד לא גמרת לדבר, אני. למה אוהב סוכריות? מי רוצה להישאר ללמוד? אף אחד. לא אוהבים את זה כל כך, לא מצביעים, לא קופצים. מה שאוהבים, קופצים. אני. לכן הכירה התורה בזה שמץ התרשלות, מזה שלא נתנו ביחד בהתחלה, כבר ראתה התורה שיש פה בעיה של גאווה והתרשלות. לפי רעיוננו, הביאור הוא, שאם כי לכאורה החשבון של הנשיאים היה טוב, הם יחכו, יראו, מה ייתנו כולם, אחר כך ישלימו את החסר. כל בן אדם היה שמח שהוא יתקל באיזה נדיב שיגידו תעשה סיבוב בכל אמריקה, ואם יחסר לך מה שהתכוונת לחזור איתו, תבוא אליי, אני אשלים לך. פשי, איזה יופי, איזה הרגשה נפלאה, הוא בטוח עכשיו שהוא ישלים את משימתו, והכל נפלא מאוד. כל אחד היה רוצה דבר כזה. תורה לא מחפשת דברים כאלה. לפי הרעיון שאנחנו אומרים, אם כי לכאורה חשבונם היה טוב, שיחכו ויראו מה שיתנו כולם ואחר כך ישלימו את החסר. אבל בסופו של דבר, בחשבון קר של השכל, הייתה חסרה להם האהבה אל הדבר. כאילו הצטיינו באהבה לוהטת לעניין, לא ייתכן לעשות חשבון ולחכות. כי חשבון הבא מתוך אהבה ממריץ לעשות את הדבר תכף ולא לדחות לאחר מכן. לאור זה אפשר להבין מה שאמרו חכמים זיכרונם לברכה על הפסוק ושמרתם את המצות. רבי יושיה אומר אל תהי קורא את המצות אלא את המצוות, כדרך שאין מחמיצין את המצות כך אין מחמיצין את המצוות, אלא אם בא על ידך עשה אותה מיד. אל תיתן למצווה להחמיץ, לא רק שתחמיץ אותה לחלוטין, אלא שהיא לא תגיע לכדי חימוץ. כמה זה כדי חימוץ? 18 דקות. לא להמתין. נזדמנה לך מצווה, חטוף. גם אם תעשה אותה בסוף, היא תהיה חמוצה. זה כבר נקרא חמץ. זה כבר לא מצה. חמץ. אבל חמץ לפעמים זה יותר טוב, כי זה תופח ורואים שיש כאילו יותר. לא, אבל זה חמץ. מצה, אפילו זה קצת. ככה, כזה גובה. לא לחם. מצא. אבל מהר. מהר, בזריזות. לומדים מזה. כי כמו במצא, שכל הזריזות היא לפני שתתחמץ, ואילו לאחר החימוץ כבר לא תועיל שום זריזות, כך גם במצווה. כך אמרו אבותינו תמיד. הנני מוכן ומזומן. הנני כל הזמן דרוך, הנני, לא בסדר נראה, סוף שבוע צלצל אליי נראה, שבוע הבא, תשמור לי את זה לאחר כך, אל תמשיכו, אני אבוא, יהיה בסדר, אל תדאג, זה חמץ ולא מצא.
כך גם במצווה. וזוהי משמעות דברי חכמים זכרונם ברכה. בדרך כדרך שאין מחמיצין את המצות, שכן אם מאחר את המצווה, הגם שיעשה אותה לאחר מכן ביתר הידור, הרי זה כבר גדר אחר. וההידור היותר גדול היא הזריזות. ההידור היותר גדול היא הזריזות. זה הידור גדול. ואם חסרה אותה פנימיות שהביטוי שלה הוא זריזות, מאחרים גם את המצווה. לכן נחסרה עוד אחד משמם של הנשיאים לנצח. וזה פגם בתורה. פגם. אין קלון יותר גדול ממי שהחסירו אות משמו בתורה. כמו עפרון שדיבר, ביני ובינך מהי? יא מחריט, הורידו לו את הוו מאותיות שמו של הקדוש ברוך הוא. עפרן, לא עפרון, כולו עפר, כולו גורנישט מתגורנישט. לכן חסרה אות אחד משמם של הנשיאים, כיוון שאותו חסרון נובע ממש מעצם הפנימיות של האדם. שמו של אדם, תוארו, זה מהותו. ואם מחסרים משמו, מחסרים ממהותו. למה חסרו ממהותם? כיוון שהמהות הייתה חסרה. אז אם זה נבע מחוסר אהבת המצווה, או מגאווה, או מהתרשלות, לא משנה מאיזה סיבה, התורה הכירה בזה, ופגמה את שמם, כפי פגימתם בפנימיות. מכאן נלמד, שאדם, שחלילה אין לו אהבה למצוות, הוא לא רץ למצוות, והיא רץ למצווה קלה כמחמורה, אם הוא לא רץ למצוות, אם הוא לא דרוך למצוות, יש לו בחינה של גוי. כי הגויים עושים רק אם זה משתלם, אם יש להם איזה נפקותה, אבל הם לא עושים לשמה, לאהבת הבורא בזריזות, ראשון לכל דבר שבקדושה. לא. נחשון בן עמינדב נתפרסם מאוד על זריזותו ומסירות נפשו למצווה. הראשון שבקדושה. להיות תמיד ראשון בדברים של קדושה. זאת העבודה שלנו. לכן כתוב הרבה פעמים, ויעשו כל חכם לב בעושה המלאכה את המשכן. היו פה בבניית בית הכנסת ובית המדרש הרבה חכמי לב, שהלב שלהם המריץ אותם לבוא לכאן. אבל לא להרבה נשאר לב לאורך זמן. הלב התעייף, התבגרו, לא נשאר להם כוח לשאת. צריך אדם שיהיה לו לב לאורך זמן, כי לפי זה משלם הקדוש ברוך הוא. התורה פרסמה את עושי המלאכה ואת החכמים שהיה להם לב. כמה התורה מזכירה, חכמי לב, חכם לב, חכמי לב, נדיב ליבו, נדיב ליבו. כמה התורה משבחת אותם, כמה התורה משבחת אותם. מה עשו? נתנו את הלב. מה בדיוק? מה זה משנה? מה זה משנה? לא כתבו אותם, הם שייכים לקלאסה הזאת. אלה שייכים למדור הזה, לרמה הזאת. אלה נדיבי הלב, הנדיבים בעם. אלה נודבי ליבם. זה מה כזה שהוא רוצה, כסף הוא צריך. נהיה כסף ונהיה זהב, אמר השם. למה ביקשתי כסף וזהב? לא בגלל שאני צריך לו, בשביל שאתם אוהבים כסף וזהב. ואם תתנו את מה שאתם אוהבים, נתתם את לבכם עם הדבר. זה מה שאני רוצה. אני רוצה לראות את נדיבות הלב ואת הזריזות. ישר עומדים דרוכים לעבודת הבורא. מה ניתן לעשות? מה עוד אפשר לעשות? איך אפשר לעשות? מה עוד אפשר להוסיף?
זה נקרא נדיב לב. בזכות האנשים האלה נבנה המשכן, ורק בזכותם שרתה שכינה בישראל. גם עתה כמו אז. מי משרה שכינה בישראל? מי שיש לו לב, מי שעושה בזריזות, מי שדרוך תמיד לעבודת הבורא. צדקה תרומם גוי, ורואים את זה בחוש, שהוא מתרומם ועולה ועולה ומתרומם בעבודת השם, ולא נח וללא לאות, כל הזמן במעלות עליונות, מעלה מעלה. על זה נאמר, אורח חיים למעלה למשכיל, למען סור משאול מטה. רבי חנניה בן עקשיה אומר,